שלום לכולם, ברוכים הבאים לחלק השני של השבוע השלישי בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק. בחלק הקודם אנחנו התחלנו לדבר על מערכת פעולה שלמה או מערכת פעולות שלמה, וראינו איך אני יכול על ידי שערים לוגיים לקחת ביטוי בוליאני כלשהו ולממש איתו מעגל צירופי, כרגע חסר זיכרון, שזה בעצם אומר לקחת את הביטוי ולממש אותו בצורה כזאת עם ממש חוטים ושערים, שאחרי זה אפשר ללכת ולקנות או להדפיס בציוד מיוחד שמדפיסים מעגלים, או ממש לייצר אותו כחלק מאיזשהו רכיב חומרה. הבעיה היא שאנחנו יודעים לעשות את זה מביטוי בוליאני. אבל איך אני יכול לעשות את זה מטבלת אמת? זאת אומרת, כשיש לי טבלת אמת כלשהי, איך ממנה אני מייצר את המעגל הצירופי שלי? וזה משהו מאוד חשוב, כי אנחנו נראה בהמשך, כשיש לי שאלה שאני צריך לפתור, נותנים לי איזושהי שאלה לפתור, ב-99% מהמקרים אנחנו קודם כל מגיעים לטבלת אמת. אז אני צריך לקחת את הטבלת האמת הזאת, להמיר אותה איכשהו לביטוי בוליאני, ואז את הביטוי בוליאני אני אוכל לממש בתור מעגל צירופי. אז היום אנחנו נדבר על ייצוג קנוני. שייצוג קנוני זו בעצם שיטה סטנדרטית, שבעזרתה אני יכול לקחת טבלת אמת נתונה, כמו הטבלה הזאת שיש לנו כאן, ולהפוך את, במקרה הזה F, לביטוי בוליאני, כמו שאנחנו מכירים, עם X, קאג, X, Y, Z ועוד, כפול, כל מה שצריך. כי תסתכלו עכשיו על הטבלה הזאת, יש לנו כאן, במקרה הזה, שלושה נעלמים, X, Y ו-Z, ומוצא אחד F. עכשיו, זה לא טריוויאלי כל כך להגיד למה שווה F, רק מהסתכלות על הטבלה הזאת, אלא אם כן יש איזושהי שיטה סדורה לעשות את זה. אז בשביל לראות איך עושים את זה, בשביל להבין מה זה הייצוג הקנוני הזה, אנחנו צריכים להגדיר כמה הגדרות מראש. אז נגדיר עכשיו כמה הגדרות, ואז נראה איך משתמשים בהן. אז ההגדרות הראשונות שנגדיר קשורות למשהו שנגענו בו כבר ממש בקטנה, כשדיברנו על הננד והנור בשבוע הקודם, עכשיו אנחנו נכנסים לזה לעומק. סכום מכפלות. מה זה סכום מכפלות? או באנגלית SOP, Sum of Products. אז בואו נתחיל. קודם כל אנחנו מגדירים משתנה, או את ההופכי של המשתנה, במילה ליטרל. זו מילה סטנדרטית שמשתמשים בה בתחום הזה. לדוגמה, X וגם X גג הם ליטרלים. X הוא ליטרל ו-X גג הוא ליטרל. נוסחה שהיא מכפלה של ליטרלים היא בעצם מה שנקרא product term. לדוגמה, X כפול X גג כפול Y כפול Z גג זה product term. ברור שבמקרה הזה הפרודקט טרם הזה מטופש בגלל שהוא תמיד שווה ל-0, נכון? כי x כפול x גג זה 0 וכל דבר כפול 0 זה 0, אבל זה עדיין פרודקט טרם. עכשיו, פרודקט טרם יקרא פרודקט טרם פשוט אם הוא מכפלה שבה כל משתנה מופיע לכל היותר פעם אחת. זאת אומרת שכל ליטרל מופיע פעם אחת. יכול להיות x, יכול להיות x גג, כן? אבל לא יהיה גם x וגם x גג ביחד. זה בעצם נועד למנוע שטויות כמו מה שכתוב למעלה של x כפול x גג כפול y כפול z גג. אוקיי, בואו נמשיך. product term פשוט יקרא min term, שmin term זה מילה מאוד חשובה, אם כל משתנה מופיע בו בדיוק פעם אחת. זאת אומרת, אם לדוגמה יש לי שלושה משתנים x, y ו-z, כמו בדוגמה שראינו לפני כמה דקות, אם גם x או x גג, גם y או y גג וגם z או z גג מופיעים בו, רק אחד מ-x או x גג, רק אחד מ-y או y גג ורק אחד מ-z או z גג, אבל יש ייצוג גם ל-x, גם ל-y וגם ל-z, אז הפרודקט טרם הזה יקרא מין טרם. וזה מאוד חשוב, בגלל שלמין טרם אפשר להראות שנקבל את הערך 1, זאת אומרת המין טרם הזה יהיה שווה ל-1, רק עבור סט אחד של ערכים, זאת אומרת השמה היחידה, רק עבור
x שווה ל-0, לדוגמה y שווה ל-1 ו-z שווה ל-0, סתם זרקתי דוגמה, יש מינטרם ספציפי שרק עבור x שווה ל-0, y שווה ל-1 ו-z שווה ל-0 יהיה 1, בכל קומבינציה אחרת של x, y או z אנחנו נקבל אפסים. זה חשוב לנו. עכשיו, נוסחה בוליאנית תיקרא sum of products, SOP, אם היא קבוע או סכום של product terms, זה אנחנו יודעים, דיברנו על זה כבר בפעם הקודמת בקטנה. ועכשיו אנחנו מגיעים לשורת המחץ. אם ה-SOP שלנו מורכבת מסכום של מינטרמים בלבד, רק מינטרמים, אז זוהי צורת ה-SOP הקנונית, וזה מה שאנחנו צריכים. בסדר? אז תזכרו, צורת SOP קנונית היא בעצם איזושהי משוואה שמורכבת רק ממינטרמים, מסכום של מינטרמים. עכשיו, יש גם אופציה אנלוגית להציג הכל, שזה על ידי מכפלת סכומים. מקודם אנחנו הצגנו את זה בתור סכום של מכפלות. זאת אומרת, מכפלה ועוד מכפלה ועוד מכפלה. אפשר גם לעשות סכום בסוגריים כפול סכום בסוגריים כפול סכום בסוגריים. זה נקרא מכפלת סכומים, שזה POS, נכון? POS זה בעצם Products of Sums. בואו נעבור על הגדרות האלה במהירות, זה אנלוגי לחלוטין, ועוד שנייה נראה שזה בעצם אותו דבר. אז נוסחה שהיא סכום של ליטרלים מכונה sum terms. זה x ועוד y ועוד y גג ועוד z לדוגמה. כאן עוד פעם זה מטופש, כי y ועוד y גג תמיד יהיה 1, נכון? הדבר הזה תמיד יהיה שווה ל-1. אבל זה נקרא sum terms. עכשיו, אותו דבר כמו פעם קודמת, sum terms יהיה sum terms פשוט, אם הוא סכום שבו כל משתנה מופיע לכל היותר פעם אחת. בסדר? בדיוק כמו בפעם הקודמת, רק עבור sum terms. sum terms פשוט יקרא max term, אם כל משתנה מופיע בו בדיוק פעם אחת. עוד פעם, או רגיל או הופכי, אבל בדיוק פעם אחת. Okay? עכשיו, בשביל לעבור ממין-טרם למקס טרם, אפשר לעשות את זה על ידי דימורליון. אבל אנחנו עוד שנייה נראה שזה ייתן לנו את ההופכי. זאת אומרת, המקס טרם הוא ההופכי של המין-טרם. במתחבר לזה, מקס טרם מקבל את הערך 0 עבור השמה אחת ויחידה. לפני רגע ראינו שבעצם המין-טרם מקבל את הערך 1 עבור סט אחד של x, y ו-z, אז המקס טרם יקבל 0 עבור אותם x, y ו-z, וזה יהיה רק עבור אותם x, y ו-z. אם אנחנו מדברים על שלושה משתנים, זה יכול להיות פחות, יכול להיות יותר. עכשיו, נוסחה בוליאנית תיקרא Product of Sums, POS, אם היא קבוע או סכום של sum terms. וחשוב, אם ה-POS מורכבת ממכפלה של מקס טרמים, זוהי צורת ה-POS הקנונית. אוקיי? בדיוק כמו שבפעם קודמת ראינו שאם יש לנו SOP שהוא מורכב רק ממינטרמים, זוהי הצורה הקנונית של ה-SOP. ואני חוזר אותם ואומר שלעבור בין ה-SOP לבין ה-POS אפשר על ידי דימורליון. זה יהיה אחד ההופכי של השני. אז בואו ניקח את כל הבוג'רס הזה ונכניס את זה שנייה לטבלת אמת לראות על מה אנחנו מדברים. יש לנו כאן טבלת אמת. בסדר? יש לנו את הערכים הדצימליים, ממש המספרים, רק שיהיה לנו נוח. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, בצד הכי שמאלי. ויש לנו שלושה נעלמים, במקרה הזה x, y ו-z. עכשיו, יש לנו את המינטרמים והמקסטרמים, שפשוט רשמתי את המינטרם והמקסטרם המתאימים עבור כל שורה בטבלת אמת. בואו נראה דוגמה למה זה ככה. נסתכל על המינטרם M0. M0 בגלל שהוא נכון עבור השורה ה-0 או עבור המספר 0 של מספור של הטבלה הזאת, נכון? כי x שווה ל-0, y שווה ל-0 ו-z שווה ל-0 זה בעצם מספר הבינארי 0. זה פשוט הסימון של M0, M קטן 0. נסתכל על המינטרם הזה. המינטרם הזה הוא בעצם x גג, y גג, z גג. ובאמת נשים לב שאם ורק אם x שווה ל-0, y שווה ל-0 ו-z שווה ל-0, רק אז המינטרם הזה, M0, יהיה 1, נכון? בכל מקרה אחר, אם תיקחו, לא משנה את x, y או z, ותחליפו אחד מהם מ-0 ל-1, אז ההופכי שלו יהיה 0, ואז המינטרם הזה לא יהיה 1 יותר, הוא יהיה 0. רק עבור x שווה ל-0, y שווה ל-0 ו-z שווה ל-0, M0 יהיה 1, ולכן M0 רשום פה. בסדר, נסתכל על השורה הרביעית לדוגמה. סליחה, זה המספר הרביעי.
4 בדצימלי הוא 1, 0, 0 בבינארי, בסדר? ואז x שווה 1, y שווה 0, z שווה 0, ו-m4 הוא x, y גג ו-z גג. ואז נשים לב שבאמת רק כאשר x שווה 1, y שווה 0 ו-z שווה ל-0, רק אז m4 שווה ל-1. בכל מקרה אחר, m4 יהיה 0. עכשיו, אתם גם יכולים לראות את החוקיות של איך אנחנו בעצם מייצרים את המינטרמים האלה. אנחנו פשוט צריכים לקחת את ה-x, y ו-z של השורה המתאימה בטבלה. אם המשתנה, לדוגמה x במקרה הזה הוא 1, אז אנחנו רושמים את הליטרל x, אבל אם המשתנה, לדוגמה y הוא 0, אז אנחנו נרשום את הליטרל ההופכי שזה y גג. בסדר? ולכן m4 לדוגמה יהיה x, y גג, z גג. שזה אנלוגי ל-1, 0, 0 של הספרות. אוקיי, עכשיו מה עם המקס טרמים? המקס טרמים זה בעצם, שימו לב, כתוב למטה, ההופכי של המינטרמים, הנוט של המינטרמים. אז בואו נראה דוגמה. נסתכל עוד פעם על השורה הראשונה, 0, 0, 0. המינטרם m קטן 0 יהיה שווה ל-1. המקס טרם m גדול 0 של x ועוד y ועוד z יהיה תמיד 0, נכון? אם x שווה ל-0, y שווה ל-0 ו-z שווה ל-0. אבל מספיק שנשנה את אחד מהערכים של x, y או z. לדוגמה z אני רוצה עכשיו שיהיה 1, זהו, m גדול 0 כבר יהיה 1. זאת אומרת שרק כאשר גם x, גם y וגם z הם 0, m גדול 0 יהיה 0. בכל מקרה אחר הוא יהיה 1. ואז זה בדיוק ההופכי של m קטן 0. בסדר? כי אני מזכיר, m קטן 0 הוא כזה שרק עבור ש-x שווה ל-0, y שווה ל-0 ו-z שווה ל-0, m קטן 0 יהיה שווה ל-1. ו-m גדול 0 יהיה שווה במקרה הזה ל-0. ולכן הוא בדיוק ההופכי שלו. דוגמה של ה-4 שלנו, x שווה ל-1, y שווה ל-0 ו-z שווה ל-0, אז אני כותב את m גדול 4 עם x גג, נכון? אני לוקח עוד פעם את הליטרל, הפעם ההופכי, אם x שווה ל-1, אז במקס טרם אני רושם את הליטרל עם גג, ואם המשתנה כמו y שווה ל-0, אז אני רושם את המשתנה ליטרל רגיל. ולכן, במקרה הזה, m גדול 4 שווה ל-x גג ועוד y ועוד z, וזה המקס טרם שלנו. יופי, עכשיו איך אני משתמש במינטרם ובמקס טרם בשביל לעשות את מה שאנחנו רוצים לעשות, שזה בעצם לקחת את טבלת אמת כלשהי ולהמיר אותה לביטוי בוליאני. אז הרעיון עכשיו מאוד פשוט. כאשר נתונה טבלת אמת, או אם אנחנו מכינים טבלה מסיפור כלשהו, עוד שנייה נראה דוגמה, אנחנו ניקח את המינטרמים של כל השורות שבהן f שווה ל-1, נחבר אותם ל-SOP, וזהו, ה-SOP הזה, זה בעצם הביטוי הבוליאני שלנו. אני כבר אומר, אפשר גם לעשות את זה עם המקס טרם, אבל נעשה את זה עוד רגע, קודם כל עם המינטרם, בואו נעשה את זה. בואו נראה דוגמה. אנחנו צריכים לתכנן מערכת שתגלה תקלות ברמזור. מצב תקין של רמזור הוא כזה שבו דולגת תמיד נורה אחת, או אדום, או צהוב, או כתום, או ירוק, אלא אם כן האדום והצהוב הם ביחד, ואז גם מותר להם להעיר ביחד, כי זה לפני שנתחלף לירוק, נכון? עכשיו, אם יש איזשהו מצב ברמזור שהרמזור לא מתפקד ככה, זאת אומרת שיש יותר מנורה אחת דלוקה שהיא לא אדום וצהוב, אז המערכת מוציאה 1. בכל מקרה אחר המערכת מוציאה 0. אז בואו נצייר את טבלת האמת שלנו. זאת אומרת, זה דוגמה לסיפור, שמהסיפור אנחנו מכינים טבלת אמת. אוקיי, נגדיר R red אור אדום, Y yellow אור צהוב, ו-G green אור אדום. ו-F מוצא מערכת. אוקיי, אז יש לנו כאן עכשיו את טבלת האמת. רשמתי את R yellow ו-green, R 0 קבוי, 1 דולק, Y 0 קבוי, 1 דולק, וגם green 0 קבוי, 1 דולק. כל האופציות יש 8 שורות בטבלה, בגלל שיש לנו 3 נעלמים בינאריים, 2 בחזקת 3 זה 8, נכון? זה תמיד ככה. מתי F, אנחנו צריכים למלא מתי F תהיה שווה ל-1, זאת אומרת שגיאה. אז תהיה לנו שגיאה במקרים הבאים. כאשר אף נורה לא דולקת, השורה הראשונה R שווה ל-0, Y שווה ל-0 ו-Z
G שווה ל-0, אם אף נורה לא דולקת זאת שגיאה, F תהיה 1. אם גם ה-Yellow וגם ה-Green, הצהוב והירוק, שתיהן דולקות ביחד זאת שגיאה, נכון? זאת ההגדרה, הבקשה שלנו לתרגיל, אז גם עבור השורה הזאת ש-R שווה ל-0, אבל Yellow ו-Green, Y ו-G 1, שתיהן שוות ל-1, F יהיה שווה ל-1, זאת שגיאה. אותו דבר גם אם גם האדום וגם הירוק, גם R וגם G דולקות בלי הצהוב, זאת גם שגיאה. כן, F שווה ל-1, או אם כל הנורות דולקות זה גם לא תקין, אז זה גם שגיאה. אז בכל מקום שיש לי שגיאה, F שווה ל-1. במקום שאין לי שגיאה, F שווה ל-0, לפי ההגדרה של השאלה שלנו. אז עכשיו השאלה, איך אני לוקח את ה-F הזה ובעצם מקבל עבורו ביטוי בוליאן. אז אנחנו נשתמש במין טרמים בשיטת ה-sum of products שראינו לפני רגע. נכון? אני לוקח את המין טרמים m קטן 0, m קטן 3, m קטן 5 ו-m קטן 7, שאלה העמודות של f, השורות של f בטבלה, ש-f שווה ל-1, ומסכם אותו. מסמנים את הסיכום הזה בתור הסכום הזה עם ה-mi קטן למטה, ואז בתוך הסוגריים כותבים את המין טרמים, שזה 0, 3, 5 ו-7, ואפשר ללכת את הטבלה ולקחת את המין טרמים עצמם. הפכתי את x, y, z ל-r, y ו-g שיהיה לנו נוח, ואז בעצם f שווה ל-r גג, y גג, g גג, ועוד r גג, y, g, ועוד r, y גג, g, ועוד r, y, g. וזהו. זה בעצם ביטוי בוליאני. עכשיו את הדבר הזה, את הביטוי הזה אפשר לצמצם. נראה אחרי זה. אפשר להכין ממנו ישירות מעגל צירופי. בדרך כלל נהוג קודם כל לצמצם ואז להכין מעגל צירופי, כי חבל על הרכיבים. אנחנו נראה גם בהרצאה הבאה שיטה ממש טובה לצמצום בקלות. אבל הנה, ראינו איך אפשר מכל טבלת אמת עכשיו להגיע ל-F. עכשיו, אמרתי שאנחנו גם צריכים את המקס טרמים, נכון? אז בשביל מה? אפשר להגיע לאותו ביטוי או להציג אותו ביטוי על ידי המקס טרמים. איך? אני לקחת את כל העמודות שבהן F הוא 0, ואז ליצור את ה-POS, את ה-Products of Sums. בסדר? שמסמנים את זה בתור הפאי הזה, שזה ככה מסמנים כפל, שפאי כזה עם M גדול I למטה, ואז בסוגריים את כל המקס טרמים שלקחנו, שזה 1, 2, 4 ו-6, שזה כל השורות בטבלה הזאת שאנחנו לא לקחנו עבור המין טרמים, ואז פשוט רושמים את הביטוי הזה בצורה של product of sums, שזה במקרה שלנו, עוד פעם החלפתי את x, y, z ו-r, y ו-g, r ועוד y ועוד g גג, כפול r ועוד y גג ועוד g, כפול r גג ועוד y ועוד g, כפול r גג ועוד y גג ועוד g. אוקיי? עכשיו, מדוע זה נכון? מדוע ה-POS נותן ייצוג נכון? למה אנחנו לוקחים איברים של 0 ואיך זה מסתדר? אפשר להוכיח את זה. אנחנו צריכים לקחת את ה-SOP עבור F גג, ואז להשתמש בדה מורגן. בואו נעבור ללוח ונראה. אוקיי. אז נתחיל בלרשום את הפונקציה F. אני מזכיר, זה סכום של המין טרמים עם m קטן. 0, 3, 5, 7. זאת אומרת שה-F נוט זה כל שאר השורות בטבלה, נכון? אם זאת F נוט זה שאר השורות בטבלה שבהן F שווה ל-0. זה הסכום של המין טרמים שנשארו לנו, שזה 1, 2, 4 ו-6. 6. אוקיי, אז עכשיו ניקח את ה-1, 2, 4 ו-6, נכתוב אותם במפורש. עוד ועוד
אוקיי. נרשום את זה עוד פעם שיהיה לנו נוח. פשוט מעתיק מהשורה העליונה. אוקיי, עכשיו אפשר פשוט לעשות נוט לשני הצדדים של המשוואה, נכון? מותר לי לעשות את זה. פשוט פעולת היפוך לשני הצדדים של המשוואה. עכשיו שימו לב שברגע שלקחתי בעצם את f גג גג, זה שווה ל-f, נכון? זה f הופכי ועוד פעם הופכי. אוקיי, אז קודם כל יש לי את f בצד אחד, ועכשיו בעזרת משחק של דה מורגן, הנה נכתוב דה מורגן, ניקח את הביטוי שיש לנו כאן עם הגג ונראה איך הוא שווה למקס טרמים. נתחיל עם הדה מורגן. זה קודם כל דה מורגן לגג העליון, הארוך. אוקיי, זה הדה מורגן פעם ראשונה. כן, זה שווה ל-F, ראינו את זה, ועכשיו נבצע עוד פעם דה מורגן עבור כל אחת מהמכפלות הקטנות. אז הראשונה תהיה שווה ל-R נוט נוט ועוד Y גג גג ועוד G גג כפול R גג גג ועוד Y גג ועוד G גג גג. כן, אני פשוט עושה דה מורגן לכל אחד מהשלשות האלה. R גג ועוד y גג גג ועוד g גג גג כפול r גג ועוד y גג ועוד g גג גג. עכשיו פשוט נעיף כל פעם שיש גג כפול אפשר להעיף אותו, כי גג כפול זה בעצם לחזור לביטוי המקורי, אז אנחנו מקבלים r ועוד y ועוד g גג כפול r ועוד y גג ועוד g כפול r גג, אוקיי, r גג ועוד y ועוד g כפול r גג ועוד y גג ועוד g, שזה בדיוק נותן לנו את המקס טרמים. אנחנו כותבים את זה בפאי כזה עם m גדול למטה i של 1, 2, 4 ו-6. ולכן בעצם, הנה 6, אוקיי. שזה ראינו שווה ל-f. לכן בעצם אפשר לקחת את f או בתור המין טרמים או בתור המקס טרמים, שהמין טרמים זה ש-f שווה ל-1, המקס טרמים ש-f שווה ל-0. אוקיי. עכשיו, אחרי שראינו את זה, למה אנחנו בעצם צריכים את שתי צורות ההצגה האלה? אז הסיבה היא שאת ה-SOP קל מאוד להמיר לשימוש בשערי ננד בלבד, ראינו שננד זה מערכת פעולה שלמה, ואת ה-POS קל מאוד להמיר לצורה כזאת שנצטרך רק שערי נור. אז אם יש לי דרישה של איזשהו מכשיר שצריך רק שערי ננד, או אני יכול להשתמש רק בשערי ננד כי זה מה שיש לי במלאי, כן, לא במלאי באמזון, במלאי של איזושהי מערכת שמדפיסה מעגלים, וכרגע מה שהיא עושה זה היא מדפיסה ננדים, וזה
הבלק של השערים שיש לי בתוך איזשהו מעבד שאני יכול להשתמש בהם. או אותו דבר עם NOR, אז אני אצטרך להשתמש ב-SOP או ב-POS. בואו נראה דוגמה איך אפשר להמיר SOP לשימוש בעזרת NAND בלבד, זאת אומרת רק לשערי NAND. טוב, אז בואו נראה איך אנחנו משתמשים בשערי NAND בלבד כשיש לנו SOP. נכין את הלוח, שנייה. אוקיי, מימוש SOP בעזרת שערי NAND. בלבד. עכשיו אני כבר אומר, הרעיון הוא שימוש בדה-מורגן. דה-מורגן זה כלי מאוד מאוד חזק. נתחיל בלרשום את F, שנתונה בצורת SOP. זו אותה F מקודם, אני רק מעתיק אותה לכאן. D. אוקיי. זאת אומרת ש-F גג, עוד פעם אני עושה F גג, אני לא משנה כלום. הוספתי שני גגות, גם עוד רגע אני אוסיף לצד הזה במשוואה שתי גגות, y גג g, y g, שני גגות. אוקיי. בסדר, עכשיו נשתמש בדה-מורגן, בואו נרשום את זה. קודם כל נעשה את הגג התחתון, נפצל אותו. גג G, כל זה עוד פעם גג. YG גג, ואז מעל זה עוד גג. גג ארוך, אוקיי. עכשיו שימו לב שזהו, בעצם סיימנו, נכון? רק נשים פה סוגריים שיהיה ברור, אבל תסתכלו שזה בעצם שער NAND, נכון? אם הכניסות הן R גג, Y גג ו-G, אז בעצם המוצא הזה שער NAND. גם המוצא הזה הוא שער NAND. גם המכפלה הזאת היא שער NAND, וגם המכפלה הזאת היא שער NAND. וגם הנוט הגדול למעלה, כל זה הוא גם שער NAND. נכון? סורי. נו, תישאר, אוקיי. גם זה NAND. בואו נראה דוגמה רק לאחד מהננדים הקטנים, רק פשוט שנוודא שזה באמת NAND. אז נצייר אותו שנייה. דוגמה, סורי,
אז אני מניח שיש לי את R גג בתור כניסה, את Y גג בתור כניסה ואת G גג בתור כניסה. אגב, אם אין כניסות כאלה אני יכול לייצר אותה, נכון? ראינו איך אפשר לייצר NOT על ידי שער NAND, זה מערכת פעולה שלמה. אני אייצר את השער R, Y ו-G גג, ואז המוצא יהיה בדיוק R גג, Y גג, G גג, כל זה גג. ככה עושים גם לשאר הקבוצות, ואז בסוף פשוט משתמשים בעוד NAND לחבר את כולם. זהו. אגב, שימו לב שיכול להיות שהפן אין פה יהיה גדול, אנחנו נדבר בהמשך איך משחקים עם זה אם צריכים פן אין של עד גבול מסוים. אבל בינתיים אין לנו הגבלה על פן אין, אז זה בסדר. אוקיי, ועכשיו בוא נראה איך אפשר לעשות את אותו דבר, אבל עם POS לשערים בצורת NOR. אוקיי, אז בואו נתחיל. בצורה מאוד דומה לפעם הקודמת, מימוש של POS, פעם זה POS, בעזרת שערי NOR בלבד. NOR, אוקיי. נרשום את F. שימו לב שעכשיו אני רושם את זה בשיטת המקס טרמים, נכון? כי אמרנו שמקס טרמים זאת השיטה שצריך אם אני רוצה להשתמש בשערי NOR. זה מקס טרם של 1, 2, עכשיו זה 4 וזה 6. פלוס RG, אוקיי. כמו בפעם הקודמת, אני שם פעמיים NOT, אז בעצם לא שיניתי את F, F, NOT היא עדיין F, כאן יש לי שני נוטים, ואז נבצע עוד פעם דה מורגן, בדיוק כמו במקרה של SOP עם NAND, ונראה שנקבל ביטוי שאפשר להשתמש ישירות בשערי NOR בשביל לממש אותו. כן, דה מורגן. G על כל זה אני שם גג, נכון? כאן יש לי פלוס. G, כל זה גג, פלוס. G על כל זה גג, פלוס R גג ועוד Y גג ועוד G. כל זה. אוקיי, ועל כל זה יש גג, לא לשכוח. ואז אנחנו בדיוק באותו מצב כמו מקודם, שאנחנו יכולים להשתמש בשערי NOR בשביל לייצג כל תת קבוצה קטנה. זה שער NOR, זה שער NOR, זה עוד שער NOR, וגם זה עוד שער NOR. ואז יש לנו שער NOR אחד עבור כל המוצאים של הנורים הקטנים, וגם NOR. בואו ניקח שער אחד לדוגמה ונכתוב אותו, רק שנראה שאנחנו סגורים איך זה נראה. אז ניקח קבוצה כלשהי, כן, R, Y ו-G, קבוצה הזאת, בסדר? הראשונה. דוגמה. גם כאן, אם אני צריך להכין את G גג כי הוא לא נתון לי, אין עם זה בעיה, אני יכול להשתמש ב-NOR בשביל להכין מהפך. ראינו איך עושים את זה בחלק א' של השבוע. יש לי כרגע פן-אין 3, והמוצא יהיה בדיוק הקבוצה הזאת. אני עושה ככה על כל הקבוצות, ואז עושה עוד NOR אחד. שוב, גם כאן, אם יש לי מגבלה לפן-אין, אז נראה בהמשך איך אפשר לשחק עם זה בשביל להקטין את הפן-אין. אבל זהו, POS בשערי NOR בלבד. אוקיי. יופי.
עכשיו עוד משהו חשוב, אפילו חשוב מאוד. התצוגה הקנונית היא יחידה. בסדר? ברגע שמגיעים לתצוגה קנונית כלשהי, היא יחידה לכל מעגל. לכל טבלת אמת יש תצוגה קנונית אחת יחידה. זאת אומרת, יש שתיים, אבל אחת של מין תרמים ואחת של מקס תרמים. בסדר? אבל תצוגת מין תרמים היא יחידה פר טבלת אמת, תצוגת מקס תרמים היא יחידה פר טבלת אמת. אבל, וזה אבל חשוב, היא לא התצוגה הפשוטה ביותר. הרבה פעמים אפשר לצמצם את הביטוי לביטוי הרבה יותר קומפקטי והרבה יותר נחמד. גם הצמצום הוא לא תמיד, איך נגיד את זה? קבוע. זאת אומרת, יש כמה דרכים לצמצם, ואם תיתנו את זה לשלושה אנשים, כל אדם מגיע לצמצום אחר, שאי אפשר להגיד מה יותר טוב ממה. יש צמצומים שהם עדיפים אולי מבחינת כמות השערים שהם צריכים, יש צמצומים שהפן אין שלהם נמוך יותר. זה קצת מדע בפני עצמו, בסדר? בהרצאה הבאה אנחנו נראה איך אפשר לצמצם באיזושהי שיטה שהיא מאוד מאוד פשוטה, והתוצאות שלה מספיקות לנו. אני כבר אומר, הן לא בהכרח יהיו אידיאליות, כי זה מדע בפני עצמו ויש המון אפשרויות לצמצם. לפעמים גם מצמצמים לא עד הסוף, כי יודעים שאחרי זה יהיה פחות שערים, שהביטוי הזה יצטרך ולפעמים זה מוסיף, אבל זה באמת אין סוף לדברים האלה, אנחנו פחות נתעמק עד כדי כך בניואנסים. אנחנו נלמד בהרצאה הבאה איך לצמצם ביטויים בשיטה מאוד מאוד קלה, גרפית ומעניינת. רק כן חשוב לי להגיד עכשיו בנוסף, שבדרך כלל הרבה יותר קל יהיה לצמצם גם בשיטה של זהויות הבוליאניות, כמו שעשינו עד עכשיו, וגם בשיטה הגרפית שנלמד בפעם הבאה, הרבה יותר קל יהיה לצמצם ביטויים מסוג SOP. בסדר? את הדף הזה אגב אני מעלה למודל, אז תוכלו את הדפים האלה לראות במודל באיכות נורמלית, אבל שימו לב שכאן בדף בצד ימין, אחד אחד, אני בעצם מצמצם את הביטוי שקיבלנו כרגע ממנורות, כשהוא נתון בשיטת ה-SOP, בתוך 4 שורות צמצמתי את זה, ובדף 1-2 אני מצמצם את אותו דבר בדיוק, אבל כשקיבלנו את זה אותו POS, Product of Sums. בסוף אני מגיע לאותו ביטוי, כן, בשורה האחרונה, ואחת לפני האחרונה, אבל תראו איזה כיף ראש ואיזה בוג'רס בדרך. לכן, ב-90% מהמקרים אנחנו נעבוד ב-SOP. אלה אם כן מכריחים אותנו ספציפית לעבוד עם שערי נור, אנחנו נעבוד עם SOP בדיפולט. אוקיי? עכשיו, הנושא האחרון עוד, רק שחשוב שנגיד, נניח שיש לי כבר ביטוי שהוא מפושט. מישהו נתן לי אותו. אבל אני רוצה להפוך אותו בחזרה לביטוי קנוני. כי אני רוצה לדוגמה להשוות אותו לביטוי קנוני שיש לי, ואנחנו יודעים שביטוי קנוני הוא חד-חד ערכי לטבלת אמת. אז אם הביטוי הקנוני זה, בהכרח זה אותה טבלת אמת. אז איך אני עושה את זה? זה לא בעיה. בואו נעשה את הדוגמה שלנו הפוך. אני מתחיל עם הביטוי הפשוט שלי, כן? אז בכל מכפלה שחסר לי ליטרמים הרלוונטיים, יכול להיות שיהיו מיטרמים שאני אקבל פעמיים, כמו כאן. אבל זה לא בעיה, אם יש מיטרמים שמקבלים פעמיים אפשר לצמצם, זה בסדר, נכון? אני יכול לצמצם איבר שהוא כפול. אז אם אני מצמצם איבר שהוא כפול, אני מקבל את מה שאני צריך לקבל, שזה בדיוק הביטוי הזה. עכשיו, חשוב לי להגיד שאפשר לנסות לעשות גם את אותו דבר דרך ה-POS, אבל זה הרבה יותר מסובך. אתם זוכרים לפני 3 שקפים שראינו את כמה זה יותר מסובך לפשט POS, זה אותו דבר גם לחזור אחורה. לא נלמד את זה, לא צריך את זה. אם במקרה מגיעים למצב כזה, פשוט נעבור מ-POS ל-SOP, כמו שראינו, על ידי דה מורגן, ניקח את ה-SOP ונעלה אותו חזרה לביטוי הקנוני המלא. בסדר? אני תמיד יכול לקחת כל מכפלה של סכומים ולהפוך אותה ל-POS והפוך, SOP ל-POS, POS ל-SOP, גם אם אין לי את כל הליטרלים בפנים. לא בדיוק קוראים לזה POS, כן? זה קורא סתם מכפלה של סכומים, ולא קנונית. כאילו זה POS, זה לא קנוני, אבל בסדר, אפשר לעשות את זה. זהו. אז זה בעצם הנושא שלנו היום. אז סיימנו בעצם את הדיבור על ייצוגים קנוניים, ובעצם את החומר של השבוע השלישי. בשבוע הבא אנחנו נראה שיטות לצמצום ביטויים בוליאניים מאוד נכבדות, מאוד פשוטות, שהן בעצם הרבה יותר יעילות והרבה יותר קלות מאשר להתחיל לשחק עם כל הזהויות. תמיד אפשר לעשות את זה דרך משחק עם זהויות,
אבל הרבה פעמים יהיה הרבה יותר קל לקחת את הצורה הקנונית שהגענו אליה מטבלת האמת, ולפשט ולצמצם אותה בעזרת הכלים שנלמד בשבוע הבא, שקוראים להם אגב מפות קרמו, אם מישהו שמע. אז זה הכל בינתיים, תודה רבה, תישארו בריאים, ונתראה.